שלום לכולם, אנחנו במועד חורף 2018, פרק כמותי מספר 2, שאלה אחרונה, שאלה 20. בשאלה שלנו אומרים שיש לנו במפעל 30 פועלים, המפעל הוכנסה מכונה חדישה שההספק שלה שווה להספקם של 4 פועלים. אני חושב שאתה מלא הספק, אני כבר מבין שמדובר פה בשאלה של בשאלות הספק. גם מי שכדי להפעיל את המכונה דרוש פועל אחד. ראינו שאם מספר הפועלים במפעל הוא לא השתנה, המספר לא השתנה, ושעדיין אנחנו ב-30 פועלים, פי כמה גדל ההספק הכולל של המפעל אחרי הכנסת המכונה. אוקיי, אנחנו מדברים פה עכשיו על שאלת הספק, ואני רואה שההספק עצמו לא כל כך אומרים לי, כי אני יודע שהמכונה, ההספק שלה הוא כמו 4 פועלים, אבל לא אומרים לי כמה כל פועל מייצר ביום. אבל מה כן אני יודע? שהספק זה בעצם כמה עבודה פועל יכול לעשות ביחידת זמן. אז אם רוצים שנמצא פי כמה גדל ההספק הכולל של המפעל, ככל שיהיו לי יותר פועלים, ההספק, כמות העבודה שהפועלים יוכלו לעשות ביחידת זמן, יגדל. לכן, יש לי פה בעצם שאלה טיפה מיוחדת. אנחנו צריכים בעצם למצוא כמה עובדים בעצם, כמה מספר השתנה, ולפי זה אני יודע פי כמה ההספק הכולל של המפעל גדל. אוקיי, אז אני יודע שבמפעל המצב הישן שלנו, מצב ישן, יש לנו 30 פועלים. במצב החדש שלנו, מה קרה לנו? התחלנו עם 30 פועלים. כרגע אנחנו בדיוק אותו דבר כמו המצב הישן. אמרו לנו שהכניסו מכונה חדישה שההספק שלה שווה ל-4 פועלים. אז בעצם אין לנו באמת 30 פועלים, יש לנו בעצם עוד 4 פועלים, כמו המכונה. אבל נתון לי שכדי להפעיל אותה דרוש פועל אחד. אז בעצם אני צריך להוריד פועל אחד. אז בעצם אני יכול לראות שבמצב החדש, אחרי שהתווספה המכונה, יש לנו בעצם 33 פועלים. אז בואו נראה פי כמה גדל ההספק הכולל של המפעל אחרי הכנסת המכונה. ההספק, בעצם המצב החדש שלנו, זה שיש לנו כוח עבודה של 33 פועלים. והמצב הישן, יהיו לנו 30 פועלים. אז בעצם, אנחנו צריכים לחלק פי כמה גדל, אנחנו נחלק את המצב החדש במצב הישן. 33 חלקי 30, את שניהם ניתן לצמצם ב-3. אנחנו נקבל 11 חלקי 10, שזה בדיוק מתאים לנו לתשובה מספר 1. בגלל שהמכונה הוסיפה לנו כביכול 4 פועלים, אבל הורידה פועל 1, ההספק הכולל גדל פי 11 חלקי 10. נוכל לסמן את תשובה מספר 1.